אז זאת אותו כולם טבעונים. לא. אפילו ממש לא. בגדול מצב בעלי החיים מעולם לא היה רע יותר מעכשיו. וזה לא שעד היום לא עשינו דברים, זה שעד היום לא עשינו דברים גדולים. והגיע הזמן שנעשה דברים גדולים. הגיע הזמן שנזיז דברים. הגיע הזמן שנרים שלטים באיילון. הגיע הזמן שנגיע לאנשים מכל הכיוונים. הגיע הזמן שישמעו אותנו. אמא, את יודעת ששניצל מסרטן? ושירו גם אותנו בטלוויזיה. הגיע הזמן שנעשה מהלכים שעוד לא נעשו. שנגיע לנוער, להורים, לחיילים, לחרדים, לאנשים שאוהבים את ביבי, לאנשים שכועסים על ביבי, קיצור לכולם, אפילו לביבי. וכל מה שצריך כדי שזה יקרה, זה אמונה. סתם, זה כסף. ופה אתם נכנסים לתמונה. אתם מצטרפים לויגן אקטיב, תורמים לפחות 35 שקלים בחודש, בוחרים באחד מהפרויקטים המטורפים שלנו, וטאק, אתם מקבלים הטבות ביותר מ-100 בתי עסק בכל הארץ. אז יאללה, תצטרפו לויגן אקטיב, ככה אתם גם מרוויחים, גם משקיעים בפרויקטים גדולים שאתם אוהבים, וגם עוזרים לעוד אנשים להיות טבעונים. גדול, לא?